ערב טוב, אהובים ואהובות, חברים וחברות, כמה מרגש לפגוש אתכם פה, ממש. תודה לכל מי שהצליח לבוא והצליחה לבוא למרחב הפלאי הזה. יהי רצון שהדיבורים ייגעו בלב. ובאמת הבקשה שלי היא להצליח לגעת בלב של חודש אלול, גם כדי להכין את עצמי לחודש הבא, לחודש תשרי, וגם כדי להיות בחודש אלול בפני עצמו. וחודש אלול הוא שער, כמו שאנחנו, כמו שאומרים, את שערי רצון להיפתח. זה נקרא את רצון, ימים של עת רצון, ולא רק עת רצון, אלא עת שערי רצון. ושער זה מימד שמאפשר לי באמת לעבור למציאות אחרת מהמציאות שבה אני נמצא עכשיו. זה באמת פלא, כי כל דבר שאני עוד לא התנסיתי בו, ועוד לא הכרתי את עצמי בו, זה נשמע לי מופרך לגמרי שזה יכול ללכת הסיפור הזה. זאת אומרת, אני צריך להצליח לעבור מימד. ויש לי בקשה עמוקה לעבור מימד גם מהשנה הזאת לשנה הבאה. להשאיר את כל הניילונים ואת כל המסכות בשנה הזאת, ואיכשהו לעבור את המימד פתאום ולראות, וואו, זהו, נגמר כל הסיפור הזה. אבל לא רק זה, אלא גם בחיים הפרטיים, כל אחד עם מה שהוא פוגש, כל אחד עם המסע שהוא עובר, כל אחת עם המסע שהיא עוברת. המסעות הם מסעות, הם באמת מסעות כל כך עמוקים, שאי אפשר לתאר מה כל אחד ואחת עובר בחיים שלו האישיים. והבקשה הגדולה, יש סוד עמוק שנמצא דווקא בשער. זה הזמן הסגולי של חודש אלול, ובכלל הזמן, הבקשה שלי מהחיים כל השנה, לפגוש את לגלות את השער ולזהות אותו, כי יש המון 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 קירות, ופתאום יש כמו קיר נסתר כזה שאתה אומר, וואו, זה לא קיר, זה השער להשם, צדיקים יבואו בו. כמו קיר בארי פוטר כזה, פלא גדול. אז יש עניין כזה לגשש, כי הרבה פעמים אתה אומר, האם אני צריך להביא איזה פטיש חמש כדי לשבור את הקיר הזה, או שיש פה איזשהו שער נסתר. שער אשר נסגר, שער אשר נסתר. ובאמת, היכולת שלי לזהות את השער היא היכולת שלי לעבור שינויים. אחד מהסימנים של אהבה זה שיש שינוי, שדברים משתנים. זה ביטוי לאהבה, שאשכרה דברים בחיים שלי השתנו. זה אומר שאני אוהב את עצמי. באמת, זה סימן שאני יכול לראות על עצמי במהלך, כל אחד יכול לראות על עצמו במהלך השנה או החיים, דברים שהצלחתי לעבור בשערים, כי אין שינוי שאני לא עובר בשינוי הזה שער מסוים. כמו שסיפרה לי אחת הבנות שלי, למדנו חברותה, ואמרה לי, כן, כמו אותו היום שיעקב אבינו הלך לישון, ואז הוא ראה פתאום סולם, והוא טיפס על הסולם, ועבר למימד מקביל. איזה מתיקות. לקחתי את זה, אמרתי, וואי, נראה לי שזה באמת מה שקרה. אז המימד המקביל הזה, זה לא שאני לא נמצא פה, אבל המוח שלי הוא נמצא בתודעה מאוד מסוימת, והתודעה הזאת היא מדהימה בהמון דברים, אבל יש המון דברים שאני מבקש שיפתחו, כמו שאנחנו אומרים בתפילה, שערי אהבה, שערי ברכה, שערי גילה, שערי דיצה, לפי א' ב', שערי מתיקות, שערי פלא גדול, שערי פלא גדול.
ולכן יש לי ממש בקשת עומק, בקשה גדולה, לגלות את החלק שמנוע ממני, את החלק שנעול ממני, שסגור ממני, ושאני יודע שאני זקוק לו. הימים של עת רצון דווקא, אלה הם ימים שאני בהם מגלה תופעת, לא יודע אם לוואי או תופעת לא לוואי, זה שאני מגלה שאני, יש לי גם דברים שאני לא מסופק מהם, שהם חסרים לי באמת, וביררתי אותם, והם באמת, אני באמת צריך אותם, זה צורך עמוק, ואני לא, אני לא מתשטש אותו, אני יודע שאני באמת צריך את הצורך הזה. יש לי בקשה שאהבה תדריך אותי, שהיא תפקע בתוכי, שיפתחו הלבבות. בזוהר הוא מפרש את הפסוק במשלי, נודע בשערים בעלה, לכל אחד ואחד כפי מה שמשער בליבו. כפו מן ומשער בליבה, זה שער. זאת אומרת ששער זה מה שאני משער, לשם אני אכנס. זה השער שלי, פלא גדול. אם השער גדול, אני אכנס לדברים גדולים. השער קטן, אני אכנס לדברים קטנים. זה גם מאוד מדכא ומעצבן. כי אם השער שלי הוא מכוות ומקודד על קטנות, אז אני מגלה שיש לי באמת איזושהי יכולת בעצם כרגע מאוד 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 קטנה בשער שלי, בתחום הזה. זה יכול להיות בתחום הפרנסה, ששם ספציפית השער שלי הוא מאוד מצומצם. השער אשר נסגר. כל חד כפום מן ומשער בליבה. נודע בשערים בעלה. כל אחד מאיתנו, הלב שלנו, הוא משער דברים. יש לנו המון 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 ציפיות בחיים, וזה מעבר לציפיות, זה תפיסות של מה היכולת שיכולה להיות. וזה מה שאני פוגש. הכלל הוא שבשער קטן נכנסים רק דברים קטנים, ובשער גדול נכנסים רק דברים גדולים, פלא גדול. ואני יכול לשים לב את זה על, בתוך המערכות יחסים שלי, בסביבה, להסתכל רק על השער ולהגיד מה עובר פה בשער הזה, בזוגיות הזאת. עוברים דברים גדולים או עוברים דברים קטנים? מה בעיקר עובר פה? מה התדר המרכזי שעובר פה בקשר שלי עם הילדים שלי? או בקשר שלי עם ההורים שלי? או בקשר שלי עם עצמי? אני מסתכל על עצמי איך אני אוכל, ואני יודע רק לסבול מאוכל. אני לא יודע ליהנות מאוכל. מושג, יש מושג קדוש שנקרא הפרעת אכילה, פלא גדול. לא יודע אם מישהו שמע על זה. יש דעה שאומרת שכל החברה המערבית סובלת מהפרעת אכילה. והפרעת אכילה זה בעצם שהאוכל מפריע לי, הוא עדיין לא עוזר לי. עדיין אני מסתכל עליו כאויב, אני עדיין לא מצליח ליהנות ממנו ולהתענג ממנו, כי הוא עושה לי אשמה וסבל. אני אפילו לא נותן לו לנחם אותי כמו שצריך. בא לי להתנפל על איזה גלידה נפלאה, מרוב עצבות גדולה. אז אני סובל כל זמן האכילה מהגלידה. זה הפרעת אכילה. יש כמובן כמה דעות בדברים האלה. יש דעות שאומרות שלאכול את הגלידה זה הפרעת אכילה. אבל אני חושב שלסבול מלאכול את הגלידה זאת הפרעת אכילה. לאכול גלידה זה דבר נפלא. היא עדיין לא מפריעה לי כשאני אוכל אותה. היא מפריעה לי כשאני סובל ממנה. השערים שלי הם במקומות שאני מודד את עצמי, במקומות שהם בצורה קטנה. ואני רואה שהתדר שלי הוא בקטנות. אני נכנס למקומות, מה הולך שם? אני נכנס למקומות שהם פשוט
כל הזמן מושכים את הקטנה הזאת. או שאני מקטין את עצמי, או שאני מקטין את הבן זוג שלי, או שגם וגם בדרך כלל. אני מאוד מאוד אוהב את המשל הזה, ואני מבקש סליחה מי שכבר שמע אותו ממני כבר 10 פעמים אולי. אבל אני פשוט כל כך, אני מספר אותו לעצמי פעם בכמה זמן, כי זה אחד מהסיפורים שהכי עוזרים לי להיזכר. באותו בן מלך שאבא שלו חטף עליו ג'ננה, והוא סילק אותו מהמלכות ונתן לו להסתדר לבדו. והבן מלך הזה הלך לחפש פרנסה, הלך לחפש אוכל. בא אליו איזה איש כפר, אמר לו, שמע, אצלי אתה תעבוד קשה ותקבל בכל יום, בסוף היום, כיכר לחם. עבד אצלו כמה שנים, וכל יום היה מקבל מבעל המקום מכות וביזיונות וכללות והעלבות וחרפות וגידופים, ובסוף היום כיכר לחם. ובאיזשהו שלב העיקר הזה הוא נפטר והחליף אותו הבן שלו, והבן שלו הוריד לו את המשכורת לחצי כיכר לחם. המלך בינתיים הוא התגעגע לבן שלו והחליט לעבור מכפר לכפר ולעשות משפט, וכל מי שירצה יבוא לדון לפני המלך, והוא חיכה שהבן שלו גם כן יגיע. בינתיים הבן של המלך הוא שכח שהוא היה בן של מלך, הוא שכח את כל מה שעבר עליו מרוב הטראומה, מרוב הכאב. ואז הוא מגיע אחרי, יש שם תור ארוך של משפט, והבן מגיע, דוחף את כולם, המלך מזהה אותו, השרים מזהים אותו, והוא כועס. למה הוא כועס? כי באותו יום המעביד שלו, בן העיקר, הוא לא שילם לו אפילו את חצי הכיכר לחם שהיה צריך לשלם לו. והוא דוחף את האנשים, והוא מגיע, והמלך מזהה אותו, והשרים מזהים אותו, והוא לא מזהה את אבא שלו, ולא מזהה את השרים. הוא אומר, יש לי דין עם המעביד שלי. הוא אומר לו, מה הדין? על מה אתה רוצה לתבוע אותו? הוא אומר לו, אני כל היום עבדתי, והוא אמר לי שהיה חלק שלא צבעתי, אז הוא לא משלם את החצי כיכר שלי. המלך מסתכל על הבן שלו ובוכה, ואומר לו, בגלל זה באת? בגלל חצי כיכר לחם? אומר לו, כן. אז המלך בוכה ואומר, בני אהובי, אם היית זוכר מי אתה, לא היית בכלל במלחמה הזאת. כל הכפרים האלה הם שלך. כל האזור הזה שלך. אתה בכלל לא אמור להתעסק עם כזאת קטנות של מאבקי כוח של חצי כיכר לחם. וכמה פעמים אני יכול לזהות שאני מוצא את עצמי בקטנויות האלה, ואז אני מגלה שהשער הזה הוא קטן בתחום הזה, השער שלי הוא קטן. זה יכול להיות שער בתפיסה, זה יכול להיות שער בלב. חודש אלול הוא כמו שער לשנה החדשה. ואנחנו פותחים אותו, מרקחים אותו, עושים לו משז, מרחיבים אותו. את היכולת שלי בעצם לראות ממה אני חוטף את הסעיף, על מה אני חוטף את הג'ננה, על מה אני מתעורר צריכוש הביקורת ואני לא יכול לראות שום דבר אחר. ממה אני נכנס לדיכאון וממה אני מתרגש. כל הדברים האלה זה השערים. נודע בשערים בעלה. במה הבן אדם מתגלה? בשערים שלו. במעברים. כי באופן עקרוני, הנקודה היא, שככה כתוב, אלוקים עשה את האדם ישר. ישר זה שעובר דרכי כל השפע שבעולם, זאת אומרת שכל הצרכים שאני זקוק להם במהלך החיים, אני יודע שהם אמורים לעבור דרכי. אני מאמין באמונה שלמה שכל מה שאני צריך, הוא מחכה לי. יש סק של דברים שמחכים לי, שאני אתיישר. הכוונה אתיישר, זה לא אתיישר לפי החברה,
אלא התיישר לפי האישיות שלי. זה לא שאני, להתיישר לפי החברה, לפעמים זה להקם את האישיות שלי. אבל ההתיישר שאני מבקש, זה ליישר את המעברים שיש בתוכי, שיאפשרו לי לקבל את השפע שלי, זה מה שאנחנו מברכים, שעשה לי כל צורכי, כל מה שאני צריך, הוא כבר עשה. הוא כבר עשה את כל מה שאני צריך. ועכשיו אני יש לי בקשה גדולה לפתוח את המעברים, כדי שאני אוכל לשער מספיק רחב ולפתוח את המרחבים האלה שהם יאפשרו. יש שערים שהם קטנים מאוד, והם פשוט מבקשים תרגול והרחבה. אבל לפני תרגול אני צריך לזהות מהו השער שכל כך קטן אצלי שמבקש לגדול. ויש שערים שהם סגורים לגמרי, שאין לי שמץ של מושג איך מקבלים את הדבר שמתחבא מאחורי השער הזה, כי הוא סגור, חתום. בכלל זה לא נראה כמו שער, זה נראה כמו קיר. כשהשער שלי הוא מכוות על גדלות, שער גדול, אין לי פניות לקטנות. יש לי אפס פניות לקטנות. לא פנוי לזה. זה לא שאני לא פנוי להתמודד עם המחובים שלי או עם המקומות שעברתי. להפך, זה חלק מהגדלת השער. אבל אני כבר לא רוצה שהמרחבים היומיומיים שלי הם יהיו עם אנשים שמקטינים אותי תדיר. או עם אנשים שאני מקטין אותם תדיר. כי אם אני הגעתי למצב שאני צריך להקטין מישהו תדיר, או להיות מקובץ לפני בן אדם באופן תדיר, זה אומר ששם השער הוא או סגור או מוקטן מאוד. הדרך היחידה להצליח לגלות את זה, זה מה שנקרא שאו שערים ראשיכם, להרים את הראש מעל המציאות. כי כשאני בתוך המציאות, אני לא יכול לראות שהשער שלי הוא כל כך קטן. רק כשאני מרים את העיניים מהמציאות, שאו שערים ראשיכם וינסו פתחי עולם. ומיד יש מלא מלא פתחים לעולם, העולם הוא יכול להיפתח. וכשהוא נפתח ויבוא מלך הכבוד. פתאום התדר שעובר בינינו הוא נקרא תדר של מלך הכבוד. זה מרגש. שאתה רואה שהבן אדם שלידך אתה מכבד אותו, אבל במובן העמוק, מעריך אותו, והוא מעריך אותך. אם זה לא, אם הכבוד, במובן הבריא שלו, הוא אחד מהסימנים שהשער שלי גדול. אם אני מצליח לכבד כל אדם, השער שלי גדול מאוד. וכשאומרים לכבד כל אדם, זה גם את עצמי. יש דברים שאני לא, שאם מישהו יפעל בצורה לא נעימה, אני אגיד לו, זה לא נעים לי. זה ממש למידה. זה ממש למידה איך לפעול בצורה שהיא מבורכת, שהיא משמחת ושהיא גדולה. שהיא גדולה, שהיא גדולה, שהיא גדולה. זה ממש חלק מהנקודה לראות, להסתכל על המעברים שלי בתוך הנקודות, בתוך המקומות. באחד הימים לא מזמן הלכתי עם מרת אשתי הפלא, והגענו לקניון הקדוש, לאיזה קניון קדוש, והיה שם איזה שומר קדוש ועצבני, ואשתי לא שמה לב, הייתה באיזה עניין, איזה צלילה כזאת, והיא פשוט נכנסה. ואז הוא התחיל לדבר אליה בצורה מאוד כועסת ותקיפה, ממש בהרבה מילים. ואז אני אומר לעצמי, אוי, נראה לי שאני צריך לעשות משהו עכשיו. אני לא יכול, זה, נראה לי שאם אני לא אעשה כלום, זה כאילו, אז אמרתי לו, אלו, אלו, איך אתה מדבר אליה ככה? הוא כל כך נבעל, כי זה לא נראה, זה לא מתיישב עליי כל כך טוב לעשות את ה...
אז הוא, גם הבנות שלי, הן צחקו, כי הן כבר מבינות שזה משהו, זה לא נעים לי עכשיו, אתה דיברת אליה ככה, זה לא לעניין. ואז התחלתי לברך אותו, אגיד לו, תקשיב, אתה מותק של בן אדם, למה מדבר אליה ככה? תראה, היא לא תעשה לך כזה דבר בכוונה, ואחרי זה אמרתי לשתינו, מה את אומרת? הגנתי על כבודך, מה? אז היא אמרה לי, מה נסגר איתך, יעקב? סך הכל בן אדם היה לו עמוס, הכל בסדר. זה בסדר. זה באמת, יש לנו ארסנל של תגובות לכל מיני סיטואציות. שאלתי אותה, מה את חושבת שהייתי צריך להגיד? היא אמרה לי, אולי זה לא נעים, אולי רק להביע, זה לא נעים לי. רק ככה. ואולי גם זה לא. יש לנו כל מיני סיטואציות שאנחנו עוברים את המעברים בנחבלים תוך כדי. פועלים את הפעולה הלא נכונה. חשוב לזהות שעדיין אני צריך לעבור את השער הזה. דרך אגב, שערים של קניון זה הזדמנות מופלאה להתאמן על זה. אפשר ממש להכריז על השער הזה שערי גילה, שערי דיצה, ונשים את הזה ולהיכנס ככה כמו שצריך. שערי פרנסה, שערי זיווג, ולהיכנס בהתלהבות גדולה. פלא גדול. זה באמת, באמת מסע כל כך עמוק. מסע השערים הוא מסע מאוד מאוד עמוק. כיוון שאם אני לא יודע את סוד השערים, אני אהיה כל הזמן בצד החיצוני של השער. וזה באמת מסע משנה תודעה. ורק האדם יכול לדעת על עצמו אם הוא עובר את השערים או לא. רק אתה יכול לדעת, רק את יכולה לדעת. זה לא משהו שנמדד בהכרח בכלים חיצוניים. פלא גדול. בשיר השירים הוא אומר, גן נעול אחותי קלה. גל נעול. מעיין חתום. יש הרבה פירושים למה שהוא עובר שם, אבל הוא עובר שם מסע. מסע של פתיחת שערים, פלא גדול. כיוון שהדבר הראשון שמתגלה לי, כשאני בעצם מודד את החיים שלי, זה היצירה והעשייה שלי. זה נקרא גן. גן נעול זה שאני רואה היצירה שלי מיובשת. משהו שם נעול. העשייה שלי היא מיובשת עדיין. ואני מתחיל להאשים את ההורים, אני אומר, אל תקריא גן נעול, אלא גן נעול. זה משהו בגנים שלי דפוק לגמרי. איזה בעיית גנים. גן נעול, אחותי קלה. מה אני אעשה? מה אני אעשה, אחותי קלה, שאני כזה קרפס יחץ? מה אני אעשה? גן נעול, אחותי קלה. ואני מזהה שכל מיני דפוסים שאני קיבלתי ועברתי אותם, הם מונעים ממני את קבלת השפע בשלמותו. את היכולת לקבל את השפע שלי כי הנשמה שלנו, האישיות שלנו, כמה שאני יותר אאמין בזה, כמה שזה נראה לי מופרך מהחיים שלי, אני אאמין שמה שאני באמת צריך הוא מחכה לי. הוא שמה בשבילי והוא מבקש ממני לפתוח את השערים. לפתוח את שערי הלב לציפייה נכונה. אולי אחד מהדברים שמונעים ממני לפתוח את הנביאה, את המעיין, את השפע האינסופי שמחכה לי, אחד הדברים הגדולים, זה חוויות על חוויות על חוויות שעברתי. מה שקוראים בלשון חכמי הנפש פוסט טראומות, השתבח שמו. יותר מדי פוסט טראומות שמכתיבות לי
והקטינו לי לאט לאט את השער, כמו במעשה הזה על הבן מלך ששכח מי הוא, כמו במעשה הידוע של מלך האריות, גם עליו השלום שכח מי הוא, עד שהקוף הזכיר לו. זה כבר סיפור אחר. הטראומות שאנחנו עוברים בחיים, החוויות הפוצעות שאני עובר בחיים, הן משכיחות לי מי אני, וממילא השער נסגר. השער מתמעט, ואני כבר לא יכול להעביר בו את האישיות המדהימה שלי, האינסופית שלי, ואני מעביר פה רק פירורי יעקב, פירורי לחם. כשאני מסתכל על הגן שלי ואני מרגיש שמשהו בו יבש, לא פורח, זה מבקש אותי לחזור פנימה יותר. יש בעצם יש שלושה רבדים בתוכי, שהרובד החיצוני ביותר זה המימוש והיצירה, שהוא מגלה לי המון. כיוון שלפעמים יש בן אדם שהוא בהמון המון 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 עשייה, אבל הוא לא בחוויית מימוש. חוויית מימוש זה חוויה שאני מצליח להוציא מהכוח אל הפועל. פלא גדול. יש חוויה שאני בכוח ועוד לא הצלחתי להוציא לפועל, זה מציאות של עיבור, משהו בעובר תהליך הריון פנימי. ויש מציאות שאני בפועל, ואין קשר בין מה שאני עושה, בין הפועל שלי, לבין הכוח. זה מתיש, זה מעייף. ופעולת מימוש או יצירה היא מגיעה מפשטות הלב שלי לנשום, לחיות, לעשות דברים קטנים, דברים פשוטים. המון אנרגיה שלנו יוצאת במהלך הילדות ובמהלך הנערות ובמהלך הבגרות כדי ליישר קו עם העולם, להיות תואמי גיל, להצליח להיות כמו כולם. וזה פשוט מגדיל את הריחוק שלי מהאדמה שלי. מפני חטאינו נתרחקנו מארצנו, גלינו מארצנו ונתרחקנו מעל אדמתנו. אני פשוט מתרחק מעצמי עוד ועוד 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 ועוד. עוד חוסר דיוק מרחיק אותי מעצמי. וזיהוי אמיתי של מי שאני מקרב אותי אליי. גן נעול אחותי קלה. גל נעול. גל זה כבר, רשי אומר, שגל, יש פה גל. גל זה שער. אחד מהפירושים של המילה גל זה שער. פלא גדול. שער הלב, זה נקרא גל. גל נעול זה שגם השער של הלב שלי הוא ננעל. אני מזהה שכשמשהו ביצירה שלי ובביטוי שלי הוא נסגר, אז אני מזהה שגם משהו בלב שלי הוא עדיין לא מצליח להכיל אהבה. קשה לי להכיל אהבה. וחברים, הקושי להכיל אהבה הוא בכלל לא קשה, הוא לא סותר אם אתה עם זוגיות או לא עם זוגיות או עם הורות או עם נכדים או עם הורים. זה במה שיש לי, אני מגלה כמה פסולת אני מקבל או כמה פסולת אני זורק רק בשביל להיות נאהב. ושוב פה אני מגיע לסללום הזה של שאני מוצא את עצמי נזקק או רודן או באיזה מציאות שהיא לא כיפית לי בהכי פשוט. הרובד הראשון הוא ברגליים, זה הגן. הרובד השני הוא בלב, זה הגל. אחרי שהוא פותח את השער, אחרי שהוא מגלה שהגן הוא נעול, אז הוא נכנס פנימה והוא מגלה שזה בכלל הלב נעול. ואז הוא אומר, הגל נעול. ואחרי שהוא מגלה שהגל נעול, הוא מגלה שהמעיין שמאחורי השער הזה, שזה עומק הלב, הוא חתום. במה הוא חתום? באבנים, על אבנים, על אבנים. אבנים של כאב, אבנים בכליות, אבנים של פוסט-טראומות על דפוסי מחשבות שיצרו עוד פוסט-טראומות, כי הדפוסי מחשבות שנולדתי איתם, הם יצרו לי חיים שהם כל כך מכאיבים לאישיות שלי. לדוגמה, אם נולדתי עם אישיות מאוד מאוד רגישה,
והכרחתי את עצמי להיות כל הזמן, כל הזמן, כל הזמן במציאות שהיא לא רגישה. מצאתי את עצמי יום יום, יום יום, יום יום. ואני בכלל לא מכיר את המעיין, כי הוא חתום, הוא חתום בכל כך הרבה, בכל כך הרבה כאב. זה הרמז הפלאי על יעקב אבינו, שכתוב עליו, ויגל את האבן מעל פי הבאר, ויש כצון לבן אחים. אחרי שאני מגלה את המעיין החתום, אני מעיז להתמודד עם האפלה של החיים שלא התאימו לי. ואני אומר, אלה חלקים שלא התאימו לחיים שלי, ומונעים ממני את השפע. ומיד נפתח לו הנביאה. כמו שכתוב אחרי זה בשיר השירים, שלחייך פרדס רימונים עם פרי מגדים, כפרים ונרדים. פלא גדול. בהתחלה הגן היה נעול, סגור, עולם היצירה שלי מושתק, הוא מבקש ממני להתמודד עם הפחדים הכי גדולים שלי. זה ממש פרודו בגינס. מי שמכיר. אכילה, יש לי הרבה, הרבה פסולת בתוך הראש. אפילו שפרודו בגינס זה לא פסולת. זה מי שזכה לראות זה שר הטבעות. הקשר היסודי שלי עם המציאות הוא עדיין חתום בכאבים, ועדיין כאבים הם אלה שמנהלים לי את החיים. וזה נשמע מופרך כמו עבודה לכל החיים עד שאני אפתח את זה. בסדר, לך תפתח את המעיין החתום הזה לעתיד לבוא, מה שנקרא. ועלו מושיעים בהר ציון לשפוט את הריסיו, והייתה, לא יודע, זה לא יקרה. זה יקרה. זה קורה. אם אני אמצא את עצמי במקומות הקטנים בחיים שלי, שאני מגלה כמה אני מונע עדיין משערים קטנים, שאני לא אוהב את עצמי עדיין. אני עדיין לא יכול להכיל אהבה. אם אני רוצה לאהוב אותך, אני חייב לאהוב את עצמי. זה ממש, ממש תנאי. פלא גדול. בני יששכר מביא סוד גדול, שחודש תמוז הוא נקרא בשם ספר יצירה, הוא בראייה, וחודש אב הוא בשמיעה, וחודש אלול הוא במעשה. תמוז הוא בראייה, אב הוא בשמיעה, אלול הוא במעשה, עשייה. ראייה ושמיעה זה כל מה שאני רואה בתוך החיים שלי, כל מה שספקתי, שנספח לי בתוך העיניים, בתוך הלב, מה שענקתי, את הידע שענקתי מההורים שלי, מהחיים, מהסביבה שסביבי, כל הדברים האלה זה ראייה, שמיעה. ראייה, שמיעה זה ראשי תיבות, רש. אני, רש. ואם אני אקח את הרעש הזה, את מה שראיתי ומה ששמעתי, בלי לעבור את הפרוסס, אז אני אפגע בעצמי, יצא מזה רשע, ראייה, שמיעה ועשייה. רשע זה מילה קשוחה קצת. אבל אם אני אצליח לעבור עם זה פרוסס, עיבוד אמיתי ועמוק, אז רש ושין, הם יפנו את עצמם לצדדים, ו... יהיה שם שער, שין עין רש. יש הרבה צירופים, שלושת האותיות האלה. אבל נפתח השער. נפתח שער חדש. זה ממש, אני מאמין במסוגלות הזאת. אם אני פוגש בן זוג או בת זוג עכשיו, אני חייב לתת להם הזדמנות, ולתת להם הזדמנות זה לתת להם שער. זאת אומרת,
לא להגיד לעצמי, הנה אני חוזר על עצמי בלופים, כי הרי זה מה שאני אגיד לעצמי. הנה, עוד פעם זוגיות, ועוד פעם אני מתנהג ככה, ועוד פעם, הנה, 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 הנה. אבל זה שאני אומר את זה, ואת זה אני בוחר למרקר, אני מעלים וסוגר בפני עצמי את השער. אבל אם אני אומר זה חדש לגמרי, ויש לי פה את כל ההזדמנות שדברים השתנו, שאני לא אפעל ממה שראיתי ושמעתי, אלא שיש שם איזשהו תהליך עמוק של עיבוד, של פרוסס, מה שקוראים. אז אני אגלה שזה שער, ונכון, לעבור את השער ולפתוח את השער, זה אולי אחד מהדברים הכי קשים שיש, ולא תמיד אני אצליח, אבל אני חייב את זה לעצמי. אני חייב לעצמי את האומץ הגדול, לא לפחד מאוד כישלון. זה מראה המון. אני מגלה שבתחום הפרנסה אין לי ידיים ורגליים. ועכשיו פתאום יש איזושהי הצעה חדשה, מציאות חדשה. אני לא יכול להגיד לעצמי שאני כבר מכיר את עצמי, כי זאת לא היכרות הוגנת. אני מכיר את כל הפגוע שבתוכי, את כל הריאקציה שלי כאדם פגוע. אבל אני חייב להגיד לעצמי זה ריאקציה של אדם פגוע, של תוצאות של מה שראיתי בחודש תמוז ומה ששמעתי בחודש אב, שני החודשים שבהם נחרב בית המקדש. זה ראייה ושמיעה. העשייה היא מאוד מאוד מאמתת אותי עם מה שראיתי ושמעתי, הוא לטובתי או לרעתי. זה העשייה. מה שקורה בכאן ועכשיו זה מאמת אותי עם המידע שאני ספגתי דרך העיניים ודרך האוזניים, הוא לטובתי או לא. אם הוא יהיה לטובתי, הוא יאפשר לי עשייה מבורכת. מה זה עשייה מבורכת? עשייה שמגיעה דרך עולמות הביאה. הצילות בריאה יצירה עשייה. הצילות בריאה יצירה עשייה. אני מביע את עצמי. זה נקרא עולמות הביאה, זה הבאה. הבאה מבורכת. וכשאני רואה שאני עושה דברים שמזיקים לי, או שאני לא עושה, שאלה בעצם שתי החסימות בעולם העשייה, זה או שאני עושה, או שאני לא עושה, זה הסימנים שחסו לי בעולם העשייה. פלא גדול, כן. כי כשאני עושה משהו שהוא לא טוב לי, זה כי סגור לי השער. וכשאני לא עושה, אז גם כרגע סגור לי השער. ואני מקבל את זה, אני מכבד את זה, אני לומד את זה. אבל אני לא מנציח את הריאקציה שנפגעה אצלי. אני יודע שנפגעתי בתחום הזה, ואני רוצה ללמוד. אני רוצה אחרת. ואני יודע שמעבר למה שאני מכיר, קיים לו שער אחר. שער חדש. זה השער להשם, צדיקים יבואו בו. פלא גדול. מובא שהחודשים, 12 החודשים של השנה, מתחלקים ל4 חלקים. ניסן, יר, סיוון, זה חלק מספר 1. תמוז, אב, אלול, זה חלק מספר 2. תשרי, חשוון, כסלו, זה 3. טבת, שבט, אדר, זה 4. ויש 4 אותיות של שם השם, א', ד', נ', י'. אדנות, שם אדנות, הוא מחזיק את החודשים האלה. א', היא מחזיקה את ניסן, יר, סיוון. א', למד, פי, זה האות א'. בניסן א', ביר ל', ובסיוון פ', א', זה יוצא, הכל ביחד. זה נקרא א' מלאה. ניסן, יר, סיוון, הם נקראים האות א', כי שם אני לומד, שם בני ישראל יצאו ממצרים, שם קיבלנו את התורה. תמוז, אב, אלול, זה החודשים שבהם נחרב המקדש. תמוז ואב. ד', א', ד', ד' זה תמוז, ד' למד ת', כבר שלא
סיבחתי אתכם כל הבא רובה שאני עושה לכם. תמוז זה האות ד' ואב זה האות ל' דל. שוב פעם, דל ורש. ראייה שמיעה זה רש, ד' ול' זה דל. והאות של חודש אלול היא תף, דלת. אני יכול, יש לי תמיד הזדמנות, תמיד בחיים, להפוך את המקומות הכי עניים שבי, שאני לא מכיר מעבר, להפוך את הדלות לדלת. להפוך את הדל לדלת. פלא גדול. כדלים וחרשים דפקנו דלתך. אני יודע שיש בתוכי נקודות מוצא שאני פשוט לא למדתי, כי לא לימדו אותי, כי ההורים שלי גם מלאי פצעי ילדות כרימון, השתבח שמו. רקתך מבעד לצמתך, אפילו ההורים שלך מלאי מצוות וגם מלאי פצעי ילדות כרימון. יכול להיות שקיבלתי את זה מהבית, ויכול להיות שפשוט קיבלתי את זה מהחברה, כי גם החברה שלנו היא מתאימה לאיזה שניים, שלושה אנשים בערך. אז מה הסיכוי שאני אחד מהשניים, שלושה אנשים האלה? אין סיכוי כזה. לא יקרה. אז אני ספקתי פשוט מין העצה שהיא לא מתאימה לאישיות שלי במשך כל כך הרבה שנים, ונהייתי דל ורש. אבל אני יודע שיש לי, שהאישיות שלי היא לא מבקשת להישאר שם. היא לא מבקשת להנציח את הפגיעות הזאת. היא מבקשת לזהות אותה, לגלות אותה, לפקוט אותה, להתאבל עליה, אבל גם לתת למעיין החתום שנמצא בתוכי להשקוט את פרדס הרימונים. פלא גדול. זה בקשה נורא נורא גדולה, בקשת עומק, שהשערים ייפתחו. יש כל כך הרבה שערים, לא סתם אנחנו רואים בתפילה לפי כל האלף בית. כי בכל נושא, כל נושא שתגיד, יש שם שערים. ואם הוא לא בא לך בטוב, אז זה בדיוק השער שמבקש להיפתח. את שערי רצון להיפתח, חלס עם מערכות יחסים שלוקד ונעקד ומזבח. חלס עם מערכות יחסים של העוקד והנעקד והמזבח. די, די, זהו, אני כבר די. פלא גדול. נפתח. והמתנה הכי גדולה שיש זה כשמשהו בתוכי משתנה. וזה קורה. צריך לחפש את זה בדברים הקטנים. אספר לכם שתי מעשיות שסיפרה אותה משתי היקרה, שם ישמריה, הפלא הגדול, שיודעת להיכנס לקניונים ככה, כמו שהיא, מבלי לבדוק את החום, מבלי להוציא את הנשק שלה מהתיק. אין לה נשק בתיק, סתם זה בצחוק. שני סיפורים נפלאים מרבנו הקדוש הבעל שם טוב הקדוש, זכר צדיק לברכה, ששבוע הבא זה יום הפטירה שלו בחי אלול. פלא גדול. יום ההולדת שלו, סליחה. יום הפטירה שלו זה בשבועות. יום ההולדת של הבעל שם טוב. גם של האדמור הזה, כן. נכון, נכון, זכותם תגן עלינו. אז שתי מעשיות. מעשייה אחת, יש כמה גרסאות על איך הבעל שם טוב עלה לארץ. ויש גרסה אחת שכשהוא עלה לארץ, אז האונייה הגיעה לאיסטנבול, והוא שמע קול כרוז שאומר לו, תרד פה באיסטנבול ואתה לא עולה לארץ ישראל, זה לא, אתה לא יכול לעלות. יש גרסה כזאת. והוא שמע את הכרוז הזה ואמר, אני מתעלם. אוקיי, לא קיבלתי את הדיבור, אני ממשיך. ואז הוא עלה לאונייה, והמשיך לנסוע, המשיך להפליג, ובדרך נסתתמו ממנו כל מעיינות החוכמה. הוא שכח את כל מה שהוא למד, שכח את כל מה שהוא ידע, שכח אפילו את א' ב'.
והיה לו כאב גדול שכך הוא יגיע לארץ ונחלשה דעתו, בתוך כך פתאום הגיע איזה נחשול של, התחיל הסערה, והתחיל איזה נחשול של ים, איזה גל כזה רציני, והפיל את הבת שלו, עודל, לים. והוא פשוט נבהל, כי הייתה לו כל כך יקרה ללב שלו, כל כך אהב אותה, שזה באמת ניסיון שהוא לא הצליח לעמוד בו, ואולי היה צריך לעמוד בו גם כנראה, לא יודע מה. זה לא היה ניסיון, זה היה כאב. ובא מלאך המוות וניסה לקטרג עליו, והוא צעק שמע ישראל, ואמר, טוב, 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 אני חוזר הביתה, אני לא עולה לארץ ישראל, הבנתי את המסר. זה לא, זה עוד לא הזמן. והגיע נשמת אחיה השילוני, ובאור, זה סיפור פלאי כזה, מיסטי, והוציאה את הילדה, ועזר להם לחזור לאיסטנבול, שבטורקיה. כמה וכמה עשרות שנים אחרי זה, בא הנכד של הבעל שם טוב הקדוש, רבנו הקדוש רבי נחמן, בן פייגה, והוא החליט גם לעלות לארץ. והוא גם עבר דרך איסטנבול, והוא הצליח להגיע לארץ ישראל. הוא הצליח להמשיך את איפה שסבא שלו חזר. הוא אמר, הסוד שלי שצלחתי להגיע לארץ ישראל, הוא כי אני הסכמתי לשחק כדורגל עם הנערים הטורקים. פלא גדול. הסכמתי להגיע לשפל של השפל של האישיות שלי, הגעתי עד המקום הכי דל שיש, עד המקום הכי רש, הכי עני שיש, ושם מצאתי את הדלת. כי יש לנו דלת למצוא, הדלת היא דלת סתרים, וכדי למצוא אותה אני חייב להגיע לדלות העמוקה של, שבאמת של האישיות שלי, וזה נורא מפחיד להגיע לשם, כי זה פשוט כואב. בהמון סיטואציות אני יכול לרפד את עצמי, בכל מיני מלחישים ומקומות שזה גם לגיטימי, אבל כשאני מגיע לשם יש הזדמנות למצוא את הפתח. עוד מעשייה אחת נפלאה מאוד מהבעל שם טוב, שהוא מספר אותה לפני התקיעות בשופר בראש השנה. היו לו כמה סיפורים שהוא מספר, אז זה אחד מהסיפורים שהוא מספר לפני התקיעות. פעם אחת, באחד מהיקומים שיש, חי לו איזה מלך אחד שמאוד רצה שיגיעו אל הבת שלו, אבל גם מאוד רצה שיגיע אל הבת שלו הבן אדם המתאים. ובשביל זה הוא העמיד חומות על חומות על חומות כדי להגיע אליו, והוא עשה אותם כמין אשליה, את החומות האלה. הם לא באמת היו, אבל הם היו נראים כאילו הם ממש נמצאים. ובין חומה לחומה היו דובים ועריות ונמרים וכל מיני חיות טרופות מפחידות נורא, וכולם היו אשליה. ובכניסה של כל חומה הוא שם מלא כסף וזהב, ואמר מי שרוצה לפגוש את המלך או לחילופין להתחתן עם בת המלך או איזה גם וגם, מוזמן לבוא. כל מיני אבירי לב באו וניסו, ורובם ראו את הדובים ואת העריות וחזרו לאחוריהם מהפחדים והחרדה, שמה יאכל אותם הדוב, שמה יאכל אותם האריה. וחלק מהם הצליחו לעבור את הדובים והעריות, כי היה להם באמת אומץ, ואז הם הגיעו לחומה ונעמדו ליד השאר, אבל כשהם הגיעו לחומה ונעמדו ליד השאר, הם ראו שם את כל הזהב שמפוזר, וחשבו שזה השכר האמיתי, ולקחו את הזהב הזה וחזרו לאחוריהם. אבל היה אחד שהוא היה אהוב המלך, שהוא אהב אותו בכל הלב שלו, והוא אהב גם את בת המלך, היה אהב אותה, אף עליה חבל על הזמן. והוא כל כך אהב, שכשהוא ראה את הדובים, הוא הסתכל להם בעיניים. וכשהוא ראה את העריות, הוא נעמד. והוא הצליח לראות שיש שם מימד מסוים של אשליה. וכשהוא ראה את הזהב, הוא לקח כמה מטבעות איתו, אבל הוא המשיך הלאה. הוא ידע שלא שם נגמר הסיפור. והוא עבר חומה ועוד חומה ועוד חומה ועוד חומה, ולכולם הוא קרא האשליה הגדולה.
עד כשעבר את החומה השביעית, הגיע לגינה יפה, שם ישב המלך על כיסא מלכותו. הושיט לו את ידו, ואמר לו, כמה קיוויתי שתראה אותי. תודה. הפחד האימתני לפגוש את הדוב ואת האריה ואת החיות הרעות הדורסות שנמצאות בתוכי, שמפחידות אותי, פחד אימים מלפגוש את עצמי שוב, זה הפחד שמונע ממני את המתנה לקבל את הדבר האמיתי, את הלב פתוח, את הלב אוהב, שפוגש את אלוהים ומסכים לפגוש אותו פנים אל פנים, שמסכים לפגוש אותו, שמסכים לפגוש את אלוהים פנים אל פנים בנושא הזוגיות, שמסכים לפגוש פנים אל פנים את אלוהים בנושא הפרנסה, שמסכים לפגוש את אלוהים פנים בפנים בכל נושא ונושא שקיים בעולם, של חברויות, של לקום בבוקר, של אהוב את הגוף שלי, של להתאהב בחיים. יש לנו בקשה שיפתח לנו שער המנוטל, כי ראשי נמלא טל. יש לנו בקשה גדולה שיפתחו לנו שערים שאנחנו אפילו לא דמיינו ולא חשבנו שהם קיימים. שהחיים כל כך יפתיעו אותנו, כי כל פתח שאני עושה הוא פותח אותי למסע חדש שמגלה לי על רמת חיים עוד יותר גבוהה. וכשאני אומר רמת חיים יותר גבוהה, אני לא מתכוון לרמת חיים של איך שבהכרח התרבות שגדלתי עליה תופסת, אלא איך שהנשמה שלי תופסת, שהלב שלי פתוח, שהקשרים שלי פתוחים, שיש מעברים בתוך המרכזים, המעברים, שהשרעפת שלי פתוח ללב לעבור, לכלי הנשימה לעבור לחלקים התחתונים, שהגרון שלי פתוח, שיודע לפקוט ויודע להביע את עצמו, ויודע לכעוס ולצעוק ולשמוח ולשיר, שנפתח שם המרכזים, שהגן כבר לא נעול, הוא נפתח. ולמדתי להשקוט את הגן הזה מהמעיין חיים שלי, ואני רואה שם פרדס רימונים עם פרי מגדים, כפרים ונרדים. יש לנו את הבקשה הזאת שהשנה הזאת תפתיע אותנו בגדול, ברפואת הנפש ורפואת הגוף, באהבה עצומה עד בלי די, בזיווגים שמתאימים לכל אחד ואחת, בשפע גדול בגשמיות וברוחניות, ולפגוש את אלוהים פנים אל פנים באהבה, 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 ולפגוש את עצמנו פנים אל פנים באהבה, ולזהות את האשליה שגדלתי עליה ושהכתיבה לי את החיים, ולפתוח את הבן. מה מותק? ערב טוב, נשמה, קראתי לך מותק, אני אשמור אותך מרוב התלהבות, באמת מותק, אני מגיע לך ערב טוב מבורך, באמת, באמת, באמת שיפתח, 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 שיפתח. איזה זכות, תודה, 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 עובר לב. אני כל כך אוהב אתכם, באמת, כל כך תודה לכם, כל אחד ואחת מכם. הנה אני, כולי שלך, עשה. תראה, אני נכנע, ליבי נתון לחסדך, גם אם הכל ישלל ממני, ותוכי קולך אשמע, גם אם הכל ישלל ממני, ותוכי קולך אשמע, ננקף, הוא ירימני, וימלא ליבי באהבה. ננקף, הוא ירימני, וימלא ליבי באהבה. הנה אני, כולי שלך, נכנע, ליבי נתון לך,
ממך אשמע מן הכאב, הוא ירים אלי וימלא ליבי באהבה. מן הכאב הוא ירים אלי וימלא ליבי באהבה. הנה אני תראה כאן היא נכנע, ליבי נתון לחסדך. גם אם הכל ישלל ממני, בתוכי קולך אשמע. גם אם הכל ישלל ממני, Oh,
באהבה וימלא ליבי באהבה. איזה זכות, איזה זכות, איזה זכות, תודה, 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 איזה זכות. אפשר את השיר של סנשמת, אמור.